טוב, זה אמבטיה הישנה, שימו לב. המון חלודה ובתחתית, הרובע לא נראה טוב. ממש ממש ישן. במצב ממש נורא וקטסטרופלי. שוב, אני חזרתי בכל הסרטונים שלי הקודמים. באמת הפתרון של הצביעה היא פתרון מהמם. כי אנחנו פה מונים, זה סך הכל כל הסיפור פה זה 1,000 שקל. אבל אנחנו פה מונים את הקטע של השבירה של הקרמיקה, של של העריכים, של הצנרת, ולהיכנס להוצאה קטסטרופלית של אלפי אלפי שקלים. באמת זה טיפ מאוד מאוד חשוב שתבינו, אין פה אינטרס של תבואו תצבו, האינטרס פה באמת לחסוך לכם אלפי שקלים, זה טיפ שאני נותן לכם לחסוך אלפי שקלים, ולא להיכנס לפה להוצאה של פשוט מיליונים. אני לא יודע כמה זה יכול להיות, אבל אם אנחנו עכשיו ניכנס ונחליט פה לשבור את ה להוציא את הקרמיקה, להוציא את האמבטיה, לשבור פה וכו', אתם מביאים בעל מקצוע שיפוצניק, יש טובים, אני בטוח, ויש פחות טובים, ובאים שוברים, עוזבים לכם את כל הבית ככה, איכשהו הרוס. אני אבוא מחר, אני אבוא מחרתיים, תשמע, זה לא ככה, הצנרת עוברת דרך הבניין, לכן פה זה לא מה שסיכמנו 5,000 שקל, זה פתאום קופץ ל-10,000 שקל, ועוד שבוע זה קופץ ל-20,000 שקל, ועוד חודשיים זה קופץ ל-50,000 שקל, ובסוף גם הוא לא עושה כלום. בא, בורח, נוקח את הכלים ובורח. בבקשה, זה מה שקרה לבן אדם. שימו לב. עזב פה הכל. הכל. שבור. הכל. בן אדם רצה לעשות שיפוץ של הבית. שימו לב, הכל שבור. עזב את הכלים, עזב את הציוד, ברח. איפה הצדק? שימו לב, שבר את השירותים, שבר את הכל. הכל, השאיר הכל. הבן אדם בחד דמעות. לא ידע איך לצאת מזה. עד שבאו ואמרו לו, תשמע, בואו, אם מישהו יציל אותך. הגואל, הגואל. הנה הוא יבוא, יצבע לך, יחדש לך את האמבטיה. יצבע לך את הקיור, יצבע לך את הקרמיקה. אל תדאג, יהיה בסדר. הבן אדם שילם 30,000 שקל, נשאר עם בית שבור. בלי שי, שקר לו את השי, שקר לו את הקרמיקה, שקר לו את הכל. הוציא לו את הארונות בחוץ, הוציא לו את הקיאו, נשאר. בלי 30,000 שקל, בלי שיפוץ. ובלי כלום. בסוף! שנכנסים לגוגל ועושים חידוש, אמבטיות אריה טייב, בצינור לילה, אז מגיעים למסקנה אחרי שנדפקתם, סליחה להתבטאות, אז אתם מגיעים למסקנה. הנה הוא הצבע לנו את האמבטיה, הצבע לנו את השייש, את הקיור, את הקרמיקה, את הקיור, את הסלע. יראה כאילו שיפוץ של מיליון דולר, יותר יפה, ביום אחד עבודה או ביומיים, בכמה מאות שקלים. 1,500, אולי הגע כל הסיפור 2,000 שקל, ויש לכם שיפוץ שהאם הייתם צריכים להביא בעל מקצוע, כמו שהוא הביא, הייתם צריכים לשלם 30,000 שקל, ולא לקבל כלום. וגם לא לקבל כלום, זה העניין. לשלם ולא לקבל. למה? כדי לגרד את האוזן, אתם צריכים להעביר את היד הזו לכאן. אם אפשר לגרד אותה מהיד הזו, למה תמיד להתחכם, להתחכם? אתם מתחכמים, אתם מתחכמים. מה אתם מיליונרים? מה אתם עשירים? לא הבנתי, הישראלים, אני לא הבנתי את המנטליות שלכם. לא הבנתי את המנטליות שלכם. שפויוני, יענו, כאילו מה, תראו, יש לי חדש, לא יודע. לא הבנתי, אין לכם מה לאכול.
אין לכם מה לשתות, אין לכם איך לגמור לשפץ את הבית, ואתם הולכים, נכנסים להוצאות 30,000, 70,000, 80,000, 200,000, ואחר כך הולכים, עושים הפגנות של שקל, של קוטג'. לא הבנתי אתכם. לא הבנתי את הישראלים. באירופה, שזו מדינה הרבה יותר עשירה ממך, הרבה יותר. באים, משפצים, יש את האומנות, יש את הטעם לבוא, לקחת משהו חדש, ישן, לגרד אותו, לעשות לו לקה, לחדש את האמבטיה. לא צריך לשבור כדי להגיע לתוצר, לתוצר שאתם רוצים להגיע אליו. אפשר גם בליטוף ובאהבה ובחידוש ובצביעה להגיע לתוצר. טוב, אתם הישראלים, שזה גם אני הישראלי, כן? הולכים, משפצים, שופרים, הורסים ולא מקבלים כלום. גם אין לכם מה לאכול, גם בבחרתם בביבי נתניהו כי אין לכם מה לאכול. במקום לבחור בבוז'י שאולי ישנה לכם את הכלכלה, את האיכות חיים, זה לא משנה, זה פוליטיקה, זה לא מעניין. אתם גם הולכים, שוברים, מביאים בעלי מקצוע ונשארים עם עם האצבע בפה. למה? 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 למה כשאפשר להשקיע 500, 2,000, 1,000, ולהביא תוצאה של מיליון דולר, אתם ישר הולכים ושוברים. מביאים בעלי מקצוע, מביאים שיפוצניקים, אנחנו גיבורים, וואו, תראו, אני אעשה זה, זה. בסוף מה אתם מקבלים? צ'וקים! כלום! זה מה שאתם שווים בסוף? לא, אתם תשנו את זה. מהיום אתם תדעו שדבר ישן אפשר לחדש, לצבוע, ולא חייב לשבור ולשלם מיליונים. אפשר לחדש ולצבוע ולהביא תוצאה של מיליון שקל בכמה מאות שקלים או אלפי שקלים. כמה מאות שקלים? 1,000, 2,000 שקל יש לכם בית חדש. זה כל העניין. טוב, דיבורים. בואו ניכנס למציאות, הנה זה לפני. עוד כמה דקות אני אסיים, עוד 3 שעות אני אסיים פה את העבודה, ואתם תראו אחרי. תודה. זה גם הוא. ממש חדש. תצא.